שלום, ברוכים הבאים. אנחנו מתחילים בישיבה, נתחיל בתנוחת הילד, אז נפסק את הברכיים, נמתח את הידיים קדימה, נניח את המצח על המזרון, ישבן אל העקבים. ונתחיל פה בנשימות עמוקות, נתכוונן לשיעור, לעבוד עם הגוף בסבלנות, בכבוד. נעביר את תשומת לב שלנו אל הנשימות ונתחיל להעמיק אותן בהדרגה. שאיפה הבאה נעלה לעמידת 6, נרווח את אצבעות הידיים ונהפוך את אצבעות הידיים שיפנו כלפי הברכיים לאחור. כל שאיפה נמתח את הידיים ובנשיפה נביא את האגן לאחור. ושוב שאפו, בואו קדימה. ובנשיפה האגן בא לאחור. ושוב, תעבדו פה בסבלנות, בעדינות, זו מתיחה די חזקה. המשיכו כך בקצב הנשימה שלכם, כל שאיפה לבוא קדימה, ובנשיפה לזוז לאחור. דמיינו שאתם נושמים משורש כף היד שלכם. ובנשיפה הבאה אפשר אפילו להביא את הישבן אל העקבים, להרים את כף היד, להשאיר את האצבעות על המזרון, ולעשות צעדים קטנים עם הידיים, למתוח את האצבעות. ואז נחזור לעמידת 6, נהפוך את גב כף היד, ככה שהאצבעות פונות אחת כלפי השנייה, ונזוז מצד לצד. נשחרר ונחזור לעמידת 6. נעלה את המבט למעלה לפרה, ובנשיפה נדחוף את המזרון לחתול. אז שוב שאפו, גלגלו את הכתפיים לאחור, תקשיטו את הגב, ובנשיפה דחפו את המזרון, אספו את הבטן. ואנחנו ממשיכים עם החתול פרה, אבל הפעם אנחנו באים אל התנועה הזאת מהצד. אז דמיינו שאתם מציירים מעגלים גדולים עם הטבור. כל התנועה מגיעה מהמותניים. נסו ממש לאסוף את הבטן כשאנחנו עולים להצידה ולמעלה, ואז קצת לשחרר כשאנחנו מקשיטים את הגב. ולצד השני, 3 מעגלים גדולים, קצב הנשימה שלכם. נחזור לגב ניטרלי, נעריך את רגל ימין ארוכה מאחור, ובשאיפה נרים את הרגל מבט למעלה, ובנשיפה מצח לברך. שאפו, הקשיטו את הגב, הרימו רגל ישרה לאחור, ובנשיפה דחפו את המזרון, אספו את הבטן, מצח לברך. קצב הנשימה שלכם. כל שאיפה אנחנו מיישרים את הרגל לאחור, מבט עולה למעלה, ובנשיפה אנחנו מעגלים, אוספים את הבטן, מצח לברך. פעם אחרונה, מצח אל הברך, ואז נחזור לגב ישר, נעריך את רגל שמאל לאחור, רגל ישרה, שאיפה מבט עולה למעלה, נשיפה התכנסו. קצב הנשימה שלכם, המשיכו כך. ופעם אחרונה, שאפו, ונשפו, התכנסו, מצח לברך, ונחזור לגב ניטרלי, לעמידת 6. אספו את רצפת האגן, אספו את הבטן, תתחילו לדחוף את המזרון, ואז ישרו את שתי הרגליים לאחור, פלנק, ואז נעביר את משקל הגוף ליד ימין, ונעריך את יד שמאל גבוה למעלה. המבט יכול להגיע למטה, קדימה או למעלה אם יש יציבות. נסו להעריך את האגן כמה שיותר גבוה למעלה, אל התקרה. שאיפה, נשיפה, נגיע אל הצד השני. שמרו על נשימה יציבה, תרככו את הפנים, ותמתחו את האגן עוד יותר למעלה.
כמה שאפשר, ואז נחזור לפלנק. תאריכו את קודקוד הראש קדימה, ובנשיפה לאט אנחנו באים לשכב על הבטן, להישען על המרפקים לתנוחת הספינקס. אז הרגליים צמודות, הרחיקו את הכתפיים מהאוזניים, ונתחיל בכמה תנודות של הראש, ימינה ושמאלה. ונחזיר את הראש על המרכז, נמתח את יד ימין הצידה ונשחיל אותה מתחת ליד שמאל, ונסתובב לשכב על הצד. אפשר לכופף את הברך. נסו לשמור על הידיים ברוחב הכתפיים. והרפו לגמרי את הגוף. ואז נחזיר את היד חזרה אל הספינקס, ונעשה את אותו הדבר בצד השני. אז יד שמאל נכנסת מתחת ליד ימין, ואז היא נפתחת ברוחב הכתפיים. ושוב נשימות עמוקות, רקחו את הפנים והרפו מכל הגוף. ואז נעבור לשכב על הגב. אז תרגישו את כל הגב על המזרון, פרוס. נביא את הידיים מאחורי העורף, ונרים את הראש עם הידיים, כל המשקל של הראש על הידיים. ונתחיל עם מרפק ימין לברך שמאל, ואז צד שני. כל שאיפה, צד אחד, נשיפה צד שני. שאפו ימינה, נשפו שמאלה. שאפו ימינה, נשפו שמאלה. המשיכו כך, כעצב שלכם. ופעם אחרונה נחבק את הברכיים אל בית החזה. נעצום את העיניים, ורגע נסדיר את הנשימה. קחו כאן נשימות עמוקות אל הבטן. ונחזור על זה עוד פעם אחת. הפעם נהפוך את הנשימה. אז שאיפה שמאלה, נשיפה ימינה. הביאו את הידיים מאחורי הראש, הרימו את הרגליים, ונתחיל. נשיפה ימינה, שאיפה שמאלה. נשיפה ימינה, שאיפה שמאלה. המשיכו כך כעצב הנשימה שלכם. ועוד פעם אחת, ונשחרר, נחבק את הברכיים, נעצום את העיניים, נרפה מהפנים, ונשימות עמוקות אל הבטן. ואז נניח את כפות הרגליים על המזרון ברוחב האגן, ידיים לצידי הגוף, כפות ידיים נוגעות במזרון. נאסוף את רצפת האגן, נדביק את הגב התחתון אל המזרון, נרים את הרגליים, ובנשיפה נוריד רגל אחת, ואז את הרגל השנייה. שמרו על 90 מעלות בברך, שמרו על הגב התחתון צמוד אל המזרון, אספו את הבטן, אל תיתנו לגב התחתון לעלות מעל המזרון. פעם אחרונה, ואז נחזיר את הברכיים אל בית החזה. שלבו את הידיים מאחורי העורף, ותמתחו את הרגליים גבוה למעלה. רגליים בפוינט. הרימו את הראש, כל המשקל של הראש על הידיים, ואז נוריד רגל ימין ורגל שמאל. שאיפה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. נסו להשאיר את הרגליים ישרות, ברכיים ישרות, רגליים חזקות בפוינט. ואז הביאו את הברכיים שוב על בית החזה. הסדירו רגע את הנשימה, נשימות עמוקות, רקחו את הפנים. ואז נעשה זאת עוד פעם אחת. אז ישרו את הרגליים, יתחו אותם גבוה למעלה, העלו את הראש, ושוב שאיפה, נשיפה.
שאיפה, נשיפה, המשיכו בקצב שלכם. ופעם אחרונה, שוב נחזיר את הברכיים אל בית החזה, נפרוס את הידיים ברוחב הכתפיים, ונביא את הרגליים ימינה, ראש מגיע שמאלה לפיתול. שוב הרפו כאן מכל הגוף, הרפו מהפנים. הסדירו את הנשימה. ואז נחזיר את הרגליים אל המרכז ונביא אותם לצד השני, רגליים הולכות שמאלה, ראש ימינה. שוב נשימות עמוקות, גוף רפוי. ואז נחזיר את הברכיים אל המרכז ונגיע אל השוואסנה, נמתח את הרגליים ישרות על המזרון, כפות הידיים פונות כלפי מעלה. וניקח פה שאיפה עמוקה, ובנשיפה נרפה בבת אחת את כל הגוף, נשחרר מהכל. ועוד הפעם שאפו, ונשפו, הרפו כל מה שלא ישתחרר לפני. ולאט לאט אפשר דרך הצד לעלות למעלה, להתיישב, ותודה רבה לכם, תודו גם לעצמכם, והמשך יום טוב, להתראות.